שם הסיפור הקמע. הסיפור קרה בגטו טרנוב שבפולין, בביתו של דוקטור ישעיהו הנדלר, שהיה רופא במקצועו. נשמעו דפיקות בחלונו מאוחר בערב. הוא שמע קול שקורא לו מבחוץ, תפתח, תפתח, אני יהודי, תפתח בבקשה. הרופא ניגש לדלת ובחוץ עמד יהודי בשם גולדפרב, חסיד בלז. הוא נכנס פנימה והאיץ ברופא לבוא איתו, כי יש לו משימה חשובה לטפל באדמור מבלז שנמצא במרחק מהגטו והייתה תאונת דרכים והוא נפצע. הרופא התלבש, לקח את העתיק שלו ללא שאלות מיותרות, למרות שהוא ידע שהעונש למי שעוזב את הגטו ללא רשות זה עונש מוות. הם זחלו מתחת לגדרות, עברו מקומות של בוץ, ולבסוף מחוץ לתחום מתחם הגטו חיכתה להם עגלה עם סוס מובל על ידי גוי פולני. הם נסו בחושך, ובדרך סיפר גולדפרב החסיד מבלז שעל התלאות שעברו על האדמור מבלז, שאיבד חלק ממשפחתו, והוא היה אמור לעבור לעיר בוכניה במכונית של גוי פולני תמורת סכום אסטרונומי של כסף, אך באמצע הדרך המכונית ירדה מן הדרך והתהפכה, והוא ואחיו הרב מרדכי ועוד שני חסידים נפצעו. הרופא ירד מהגלה כשהגיעו לידם, ובתוך רפת על התבן היה שם רק לאור החלוש של מנורת נפט, שכב שם הצדיק המפורסם האדמור מבלז רבי אהרון רוקח. הוא היה חיוור, בגדיו היו מוכתמים מדם, והרופא מיד ניגש אליו וטיפל בו ככל יכולתו. לאחר מכן הוא התפנה לטפל באחיו שהיה פצוע רק קל, וגם לשני החסדים הנוספים שהיו פצועים קל. לאחר טיפוליו הנאמנים פנה האדמור מבלז לרופא ואמר שברצונו לגמול לו על הטובה הגדולה שהוא עשה להם, על סכנת נפשו הוא בא וטיפל בהם, ורצונו לשלם עבור הטרחה שלו. הרופא אמר, אני לא אקח אפילו אגורה אחת, לי זה זכות לבוא לעזרת הרבי והאנשים שיחד איתו, ואני לא מתכוון לקחת שום דבר, אני רק רואה את זה בתור חובתי כרופא לעזור לאנשים ליהודים בצרה. הרבי מאוד הודה לו על טוב ליבו ונתן לו מטבע של 20 זלוטי, לא בתור תשלום, כי זאת הייתה בסך הכל מטבע קטנה, אלא בתור סגולה. ורבי אמר לו, תשמור על המטבע הזאת במשך כל הזמן, ובעזרת השם אתה ומשפחתך הקרובה אתם תנצלו ואתם תשרדו את השואה. בדרך בחזרה, כשנסעו בעגלה של הגוי הפולני בלילה החשוך, פנה החסיד גולדפרב לרופא ואמר שהוא מציע תמורת המטבע שהרופא קיבל מהרבי, הוא מוכן לשלם 2,000 זלוטי, סכום מאוד נכבד. הרופא שתק. החסיד אמר, אני מוכן לשלם 20,000 זלוטי עבור המטבע. הרי
אמר החסיד, אתה יהודי שלא שומר תורה ומצוות, וכמה מרבי חסידי בוודאי לא כל כך חשוב בעיניך. הרופא שתק. בסוף אמר החסיד מבלז, אני מוכן לתת לך איזה סכום כסף שרק תרצה עבור המטבע שקיבלת מהרבי. ענה לו הרופא, אי אפשר להעריך בשום מחיר בעולם את הערך של המטבע, כי אני מרגיש שהחיים שלי תלויים בקמה הזה שקיבלתי מהרבי, ואני לא אמכור אותו בשום מחיר בעולם. ואז הנושא ירד מהפרק. לאחר נסיעה של כשעה הגיעו בחזרה והצליחו להתחמק בחזרה לתוך הגטו. והרופא הנדלר, הוא שמר על המטבע. היה לו עוד דבר, והיה מחקר רפואי שהוא עשה, ויחד עם המסמכים מעלה לו והקמע שהוא קיבל מהרבה, הוא הביא את זה איתו לכל מקום, העביר אותו לאחר מכם כשחיסלו את גטו טרנוב בספטמבר 1943, העבירו אותו וצעירים אחרים, את הרופא ועוד אנשים, העבירו אותם לעיר פלז'וב בפולין, וכשנודע לו שמעבירים אותו למחנות ריכוז בגרמניה, הוא התמין ליד הצריפים בו התגורר בפלז'וב, התמין את המחקר הרפואי שלו יחד עם המטבע, כי הוא ידע שאין סיכוי שזה יישאר אצלו לאחר כל הבדיקות הקפדניות, ואמר שלאחר שהוא באפשרות הראשונה הוא יחזור, והוא שרד את השואה כפי שהאדמור בירך אותו, וחזר בחזרה לצריפים לחפש את המטבע ואת המחקר הרפואי שלו, אבל הצריפים כבר לא עמדו במקום, ולאחר חיפושים מייגים לבסוף הוא כן מצא את המקום המחבואה ולקח את המסמכים ואת הקמע. לאחר מכן הגיע לארץ, ומתברר שהוריו ואחיו, שגם הם היו רופאים, הם נספו בשואה, אך אחותו שרדה, וגם הוא, ושנים לאחר מכן בדירתו בתל אביב הוא היה גאה להראות לאורחיו את הקמע שהוא קיבל מהרבי מבלז, רבי אהרון רוקח, ואמר שרק בזכות זה הוא ואחותו שרדו את השואה.